אבל לקחו לך בסוף? היא אמרה שלא. טוב, אביב, זו הכניסה לבית. יש פה ארון נעליים. את רואה? זה הארון. ואז זה הסלון. את רואה? זה כל זה הסלון. זה המטבח. וזאת הפינת אוכל שהולכת להיות. וכשכרגע היא עמוסה בעוד קצת דברים של אנה, היא צריכה לקחת את זה. כאן זה המרפסת. אנחנו נצא למרפסת. ואופס, תראי מי פה. זה גיסך היקר. זו המרפסת. ואנחנו נחזור חזרה ללובי, לאול. אוקיי, מפה אנחנו נכנסים פנימה. ככה. פה מצד שמאל נכנסים לאמבטיה המאלפת. תסתכלי. הנה, את רואה את השיש? זה האבן קיסר. עכשיו כאן המראה הזאת נפתחת. ואופס, תראי, יש פה מדפים באמבטיה. זה לטואלטיקה של אושריתי. וכאן זו האסלה, תראי כמה היא מבריקה. זו האמבטיה. תראי איזה יופי. טוב, אל תתייחסי לדברים שיש בתוך האמבטיה, כי כל זה היא לוקחת, אבל תראי איזה תמונה של נרקיסים. והנה מחמם הגבות. את רואה איזה יפה? וזהו, אנחנו עכשיו פונים שמאלה מהאמבטיה, הישירות לחדר מבצעים של אושרי ושרון. תראי איזה טפט יפה, זה חדר בצבע סגול בהיר, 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 בהיר. וכאן נכנסים לחדר יחידת ההורים. שירותים, מקלחת, ואופס, מחמם הגבות. אוקיי, אנחנו נצא מכאן, ונפנה שמאלה. פה יהיה חדר ילדים, אבל את לא יכולה לראות כי הוא חשוך ואין תאורה. ופה זה יהיה החדר של לוליטה הקטנה, בעזרת השם. פה זה יהיה החדר שלה, גם לה יש טפט. נכון? עכשיו תראי איזה שוס. אנחנו נכנסים בשקט בשקט לחדר הארונות. תסתכלי מה קורה פה בחדר הארונות. אני עכשיו בכוונה מסובבת את המסך. תסתכלי, בבקשה, בבקשה, תראי. תראי כמה ארונות, כמה מדפים. תענוג. רגע. זה חדר הארונות. איזה כיף. ואנחנו יוצאים החוצה חזרה. תסתכלי איך הבית נראה מרחוק. זה המטבח חזרה. תדליק את האור. וואו, הנה את רואה את האי? הנה האי. זה המטבח, והנה דוגמן הבית שלנו. תעשה שלום. שלום. ובואי תראי, ופה זה הפינת אוכל. את רואה איפה שאת הפטים? אל תתייחסי לבלגן שיש לה. תראי עכשיו את המרפסת שירות. תראי עכשיו איפה אנחנו נתלה כביסה, אלוהים ישמור. זה מקום קטן. זה הגודל 1, 2. רואה? וסתו. טוב יקירתי, קיבלתם צו 8 ליום שבת. נא להגיע במדי ב' והרבה כוח ומצב רוח. שלום.